שכחתי. אתמול, פעם ראשונה, שכחתי משהו מאוד מאוד חשוב. אני שכחתי לעלות ללייב השבועי שלי בשעה אחת. ואתם יודעים מתי נזכרתי בזה בכלל? רק בערב, בזמן שהתקלחתי. אז כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ובת אנוש. כן, גם אני מפקששת לפעמים, אפילו בגדול. זה פעם ראשונה שאני עושה את הלייב הזה, שאני שכחתי לחלוטין לעשות אותו. לפעמים יש עיכובים או קרו דברים, שאולי הודעתי מראש שאני לא באה, אבל לגמרי לשכוח שזה יפרח מזיכרוני, ואל תחשבו שאין לי תזכורת בטלפון. יש לי תזכורת בטלפון, אבל הייתי עם הנכדים שלי במוזיאון המדע של חיפה, ויש שם כנראה הרבה רעש, ולא שמעתי. לא שמעתי את התזכורת, אני חשבתי שפשוט קצת לפני אחת, כשהטלפון שלי מצלצל ומזכיר לי, אני אלך בצד, אני אעשה את הלייב שלי, ואז אני אמשיך כרגיל, ככה כמה דקות מתוך מוזיאון המדע של חיפה, יכול להיות נחמד. וכנראה עם כל הבלגן והחום וזה שזה היה בתיק ולא שמעתי את התזכורת, אני לגמרי לגמרי שכחתי. אז קודם כל, איתכם הסליחה. ודבר שני זה שאני יודעת כשאני מפקששת לקבל את עצמי באהבה ולסלוח גם לעצמי, לא רק לבקש מכם סליחה, אלא לסלוח לעצמי. באוכל זה הרבה הרבה יותר חשוב. כי אם כל פעם שאני לא עושה בדיוק בדיוק לפי מה שתכננתי ורציתי ומה שבאמת האופטימלי שלי, אז ואני לא אסלח לעצמי כשזה לא קורה, אז בעצם אני, זה מתכון לאסון. אני כל הזמן אומרת שאני עוד לא פגשתי את האדם שרזה ממבוט על הראש. והנה נעמי הגיעה, למרות שזה יום שני ולא יום ראשון, אז תודה רבה נעמי, היי, ואיזה כיף לראות אותך. וחשוב לדעת שגם באוכל, גם מי שחי, לדוגמה, ללא סוכר וקמח, או בכלל חשוב לו לאכול נקי, יכול לקרות מצבים שקורים דברים, שוכחים, הרבה פעמים שכחתי את האוכל שאני הכנתי מהראש והרזתי, שכחתי אותו ליד הדלת, שכחתי אותו על השיש, שכחתי אותו במקרר, ואז נסעתי בלי אוכל, ולא היה לי, והייתי צריכה להיות יצירתית, ולמצוא משהו חלופי. לא אופטימלי. היו פעמים שאולי לא התאמצתי מספיק, היו פעמים שלא היה לי כוח, ובאמת עשיתי את הדברים מתוך איזשהו פשוט לא היה לי כוח. הפעם זה באמת היה לא בכוונה, וזה היה שכיחה טוטלית, אבל עכשיו אני כאן, וזה בדיוק העניין להיות יצירתי, אז לא עליתי ביום ראשון ללייב שלי, אבל עליתי היום. ואני רוצה לדבר איתכם על מדוע בכלל שווה לחיות חיי חופש מסוכר וקמח. למה להימנע לחלוטין מסוכר וקמח? אני אצוק בזה לא מעט, ואני אעשה על זה ממש לייב מסודר באחד מהלייבים הבאים, אבל אני רוצה לתת לכם דוגמה מצוינת למה שווה לחיות ללא סוכר וקמח מתוך מה שקרה אתמול אחרי מוזיאון המדע. הלכנו לבית קפה לאכול, וזה היה בית קפה חלבי. הדבר היחידי שהיה בתפריט, בכל התפריט, שלא כולל רוטב מתוק או משהו קמחי, זאת אומרת משהו עם בצק מקמח, זה היה הסלמון צרוב במחוות שעלה 90 פריקן שקל. 90 שקל. אני החלטתי שאני שווה את זה, אנחנו אוכלים ארוחת ערב, הוצאתי את ה-90 שקל על הסלמון. הקלה שלי הזמינה סלט חלומי. אני לא הזמנתי סלט חלומי, כי החלומי היה מתוגן בבצק פריך של קמח תירס. קמח תירס זה מילה נרדפת לסוכר. אני לא אוכלת סוכר, לא הזמנתי את הסלט חלומי.
אבל לקחתי כמה כפות מהירקות שלה, ככה לטעום קצת מהסלט. עכשיו, האמת היא שכשאני במסעדות, אם הרוטב עצמו ממש מתוק, רוטב טריאקי, רוטב צ'ילי וכאלה, אני לא אוכלת. אם זה רוטב שאני יודעת שאולי כאילו באיזה סלט קרוב יכניסו קצת סוכר, אני מסתדרת עם זה, זה לא גורם לי כמיהות, אני אוכלת אותו. אז אכלתי את הסלט שלה, למרות שהיה על זה קצת איזשהו רוטב, ושהוא לא היה רוטב מתוק לפי התפריט, אבל שמתי לב שיש בסלט חמוציות. עכשיו, אני לא אוכלת חמוציות, חמוציות זה גם סוכר. אז אני התחלתי להפריד ולהוציא את החמוציות מהסלט של אני שמתי על הצלחת. אני רוצה להגיד לכם ששמתי אולי 5 כפות של סלט על הצלחת. ונהייתה לי ערימה של חמוציות, אמרתי אני חייבת לספור כמה. 15 חמוציות ב5 כפות של סלט. עכשיו, מי שלא נמנע מסוכר והזמין סלט, אולי הוא יגיד, לא נורא, יש קצת חמוציות בסלט. אבל אם יש ב5 כפות, 15 חמוציות כסלט, בן אדם שכאילו אכל אפילו חצי מהצלחת הזאת, אכל אולי איזה 50-60 חמוציות, וזה המון המון סוכר. עכשיו, זה סוכר שאותו בן אדם בכלל לא ספר מתוך צריכת הסוכר שלו במשך היום. והאמת היא שהגוף שלנו לא יודע לטפל בכמויות גדולות של סוכר, רק אם באמת אוכלים מעט. וזו דוגמה קלאסית איך אנשים יכולים לצרוך הרבה סוכר בלי בכלל לשים לב אליו, בלי לספור אותו ובלי בכלל להבין איך יש להם סוכרת כשהם לא אוכלים אוכל מתוק. כאילו עוגות וממתקים. כי גם במזון שאנחנו תופסים אותו כרגיל, יש המון המון סוכר. זאת הסיבה למה הרבה מהבחירות יורדות מהאוכל שלנו כשבן אדם נמנע מסוכר. אז אומרים, רגע, אבל אין לי הרבה מה לאכול. אבל תחשבו מה זה אומר. זה אומר שרוב האוכל שלנו הוא עם סוכר. וסוכר זה המרכיב במזון שלנו שגורם למחלות מטאבוליות כמו סוכרת, כבד שומני, אפילו מקשרים צריכת יתר של סרטן, של סוכר בסרטן ודמנציה ובעיות פוריות וסיבוכי הריון והשלכות על אישה בהריון שצורכת הרבה סוכר. יש השלכות על העובר, על הילד שנולד, אם הוא יהיה עם נטייה להשמנה או רצון להרבה מתוק או מחלות מטאבוליות, הסיכוי לפתח מחלות מטאבוליות בהמשך. זאת אומרת, צריכת יתר של סוכר, יש לזה המון המון השלכות שליליות, זה גם גורם לכמיהות, זה גורם לרעב, וקלוריה מול קלוריה, הסוכר הוא הרכיב הכי משמין באוכל שלנו. אז אנשים לא מבינים איך הם מתאמצים לאכול בריא, ומזמינים סלט בבית קפה, ועדיין לא מרזים, או משמינים אפילו מזה. ואני אומרת, חבר'ה, זה החמוציות, והכיכר לחם שהיא קיבלה, כאילו ליד הסלט שלה, לחם לבן, שזה גם סוכר, ופשוט כשנמנעים לחלוטין, פתאום שמים לב כמה סוכר יש במזון שלנו. שזה גם בהרבה פעמים ובהרבה סיטואציות כזה שהוא לא נספר בכלל על ידי אנשים. אבל הגוף שלנו סופר ועוד איך סופר. ולכן, גם אם אתם החלטתם, אתם לא נמנעים לחלוטין מסוכר, תתחילו להיות מודעים איפה שמים סוכר באוכל שלכם, איפה שלא הייתם מצפים לזה, או לא הייתם מצפים שזה יהיה בכמויות כאלה, ותתחילו לשים לב. ככה אתם תוכלו באמת באמת לסייע לבריאות שלכם. אז כן, שכחתי, כן, פקששתי, כן, אני בן אדם. לפעמים אנחנו מפקששים, הכי חשוב זה באמת לסלוח לעצמנו, להוריד את האבק, לתקן מה שאפשר, ללמוד מה שצריך מהמקרה שקרה. לדוגמה, מה שאני יכולה ללמוד זה, אולי אם אני סוסה יום עם הנכדים,
וכן, לדחות מראש את הלייב ליום שני בשעה אחת. אז אני רוצה לאחל לכם המשך שבוע נפלא וקיץ מעולה. את הסדנאות של משקל בריא וראש חופשי הבאות יהיו רק אחרי החגים, אבל נשארו לי כמה, התפנו כמה מקומות לליווי אישי, ואם אתם הייתם רוצים ללמוד איך לחיות חיי חופש מהסוכר, ואיך לשלוט על מה שאתם אוכלים, במקום שהאוכל ישלוט עליכם, אתם יכולים מוזמנים ליצור איתי קשר, כי אני יכולה ללמד אותם ואתכם איך. שיהיה לכם המשך יום נפלא, שבוע מעולה, אוהבת אתכם, ואנחנו נתראה בשבוע הבא, ביום ראשון, בשעה אחת.